סריגת שטיח, שורה ראשונה, מתחילים. אנחנו ניקח את החוט. החלק הקצר של החוט, קצה החוט, הוא מצד שמאל, והחלק הארוך שמחובר לגליל הוא מצד ימין. אני אלפף את החוט הארוך על האצבע שלי, החוט הקצר למטה, החוט הארוך למעלה. אקח את המסרגה, אני מעט אגדיל את הטבעת שנוצרה כדי שאני אוכל להיכנס עם המסרגה. אכנס עם המסרגה ואיתה אני אמשוך לולאה קטנה. אני בזהירות אוריד את הטבעת מהיד ואשאיר אותה פתוחה כדי שאוכל לסרוג לתוכה. עכשיו אני אעלה שתי עיני שרשרת. אני אלפף את החוט על המסרגה ואעביר את החוט בתוך הלולאה שהייתה לי על המסרגה. ושוב, מלפפת חוט על המסרגה ומעבירה את החוט בתוך הלולאה שעל המסרגה. כך יש לי שתי עיני שרשרת, הן לא נחשבות לי כעמוד ראשון, ועכשיו אני אתחיל לסרוג את 12 העמודים של השורה הראשונה. אני מלפפת חוט על המסרגה. אני נכנסת עם המסרגה לתוך הטבעת מהחלק הקדמי שלה, תופסת את חוט העבודה שלי, ומושכת אותו, יוצאת חזרה מתוך הטבעת. עכשיו יש לי 3 לולאות על המסרגה. 1, 2, 3. עכשיו אני אלפף חוט נוסף מחוט העבודה שלי. אני תמיד משתמשת בחוט הארוך, ואני אעבור רק דרך שתי הלולאות הראשונות. ליפפתי חוט, אני יכולה לסובב את המסרגה מעט שמאלה, והיא תופסת את החוט. ועכשיו אני עוברת דרך הלולאה הראשונה של המסרגה, וגם דרך הלולאה השנייה של המסרגה. וכעת נותרו לי 2 לולאות על המסרגה, הלולאה החדשה שיצרתי, והלולאה האחרונה שהייתה. ושוב, אני אלפף חוט על המסרגה, אסובב מעט את המסרגה שמאלה, ועבור דרך 2 הלולאות שנותרו לי על המסרגה, ועכשיו יש לי לולאה אחת על המסרגה. כלומר, סיימתי את העמוד הראשון ומתחילים עמוד נוסף. ללפף חוט על המסרגה, להיכנס לתוך הטבעת הגדולה, לקחת את חוט העבודה ולמשוך חזרה. שוב יש לי 3 לולאות על המסרגה. אני מלפפת חוט, מסובבת את המסרגה מעט שמאלה ומעבירה דרך 2 הלולאות הראשונות. מושכת דרך הלולאה הראשונה ומיד דרך השנייה, ויצאתי. יש לי 2 לולאות על המסרגה. ושוב, מלפפת חוט, מסובבת את המסרגה מעט שמאלה, ושוב מעבירה בתוך הלולאות, ונותרה לי לולאה אחת על המסרגה. זה אומר שסיימתי את העמוד השני. נפלא. ושוב, מלפפת חוט על המסרגה, תופסת אותה קצת עם האצבע שזה לא יברח לי. נכנסת לתוך הטבעת, לוקחת את החוט ויוצאת. שוב יש לי 3 לולאות על המסרגה. אני לוקחת חוט נוסף, מסובבת את המסרגה מעט שמאלה ומעבירה דרך 2 הלולאות הראשונות. נותרו לי 2 לולאות על המסרגה. אני שוב מלפפת חוט ומעבירה דרך 2 הלולאות. מצוין, עמוד שלישי, סיימנו, כל הכבוד. אנחנו ממשיכות. מלפפת חוט על המסרגה, נכנסת לתוך הטבעת הגדולה, לוקחת את החוט ויוצאת מהטבעת. יש לי 3 לולאות על המסרגה. לוקחת חוט ומעבירה אותו דרך 2 לולאות. מצוין. עכשיו שוב אני לוקחת חוט ומעבירה אותו שוב דרך 2 לולאות. שוב נותרתי עם לולאה אחת על המסרגה. זה הסימן שלי שלא התפספס כלום בדרך ושסיימתי את העמוד. מתחילה עמוד 5, לוקחת חוט, נכנסת לתוך הטבעת הגדולה, לוקחת את החוט ויוצאת. יש לי 3 לולאות, אני מלפפת לולאה רביעית ומעבירה דרך 2 הלולאות. ושוב לוקחת חוט ומעבירה דרך 2 הלולאות. מצוין, אני יכולה ככה להצמיד את העמודים טיפה ימינה כשסיימתי,
כדי שיהיה לי יותר מקום לעבודה. ושוב לוקחת חוט, נכנסת, לוקחת עוד חוט ויוצאת. יש לי 3 לולאות, אני אלפף חוט נוסף ואעביר דרך 2 הלולאות, ושוב מעבירה דרך 2 הלולאות. לאט לאט אני מרגישה שטיפה הסריגה יותר זורמת לי, זה כיף. שוב מצמידה את זה קצת ימינה, מפנה לי מקום. אני כל הזמן דואגת לסרוג גם על החוט הקצר. החוט הקצר הוא זה שיחזיק לי את העבודה. אני יכולה טיפה למתוח אותו, לא לפספס, לסרוג על 2 החוטים, להחזיק אותם כל הזמן יחד. זה מאוד מאוד חשוב לשלב הבא. אז עכשיו, שוב אני ממשיכה. מלפפת חוט, נכנסת לטבעת, שמה לב שהחוט הקצר איתי, לוקחת את החוט ויוצאת. יש לי 3 לולאות על המסרגה, אני מלפפת חוט ומעבירה דרך 2 הלולאות. ושוב, אלפף חוט ומעבירה דרך 2 הלולאות. נותרתי עם לולאה אחת על המסרגה ואני עוברת לעמוד הבא. מלפפת חוט, נכנסת לטבעת, לוקחת חוט ויוצאת. יש לי 3 לולאות. אני מלפפת ומעבירה דרך 2 הלולאות הראשונות, ושוב אלפף ואעביר דרך 2 הלולאות שנותרו. נותרה לי לולאה אחת על המסרגה. כל עמוד או 2 אני צריכה מעט לסדר את הידיים, שוב למתוח את החוט טיפה, שיהיה לי מתח סריגה נוח לעבודה, ושוב אני מתחילה. מלפפת חוט, נכנסת לטבעת הגדולה, לוקחת חוט ויוצאת. 3 לולאות, אני מלפפת לולאה נוספת, מעבירה דרך 2 הלולאות, ושוב אלפף חוט ואעביר דרך 2 הלולאות. מצוין, שמה לב שאני סורגת על החוט הקצר כל הזמן, לוקחת חוט, נכנסת, שוב לוקחת חוט ויוצאת. יש לי 3 לולאות על המסרגה, אני מלפפת ומעבירה דרך 2 הלולאות, ושוב אני אלפף ואעביר דרך 2 הלולאות שעל המסרגה. טיפה מסדרת כל הזמן, מצמידה את העמודים אחד לשני, ושוב מלפפת חוט, נכנסת לטבעת, לוקחת חוט ויוצאת. יש לי 3 לולאות על המסרגה, אני אלפף חוט ואעביר דרך 2 לולאות, ושוב אלפף חוט ואעביר דרך 2 לולאות. וסיימתי את העמוד ה-11 וסורגת את העמוד האחרון. מלפפת חוט, נכנסת לטבעת, לוקחת את החוט ויוצאת. יש לי 3 לולאות על המסרגה, אלפף ואעביר דרך 2 לולאות, ושוב אלפף ואעביר דרך 2 לולאות, ובכך סיימתי את 12 העמודים. אני תמיד סופרת כדי לוודא. החלק העליון של העמוד נראה כמו צמה, ואותו אני סופרת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 עמודים. נפלא. עכשיו, אחרי שווידאתי, אני יכולה לסגור את הטבעת. איך אני עושה זאת? החוט הקצר, שעליו כל הזמן שמרתי שהוא יישאר בתוך הסריגה, אותו אני מושכת חזק חזק, ממש עד שהטבעת נסגרת. לאחר שהטבעת נסגרה, אני צריכה לסגור את השורה. כל שורה צריך לסגור אותה בעין שטוחה. החוט הקצר עובר אחורה, הוא סיים את תפקידו, ואני מחפשת את העין העליונה הראשונה. העין שמעל העמוד הראשון. אליה אני אכנס עם המסרגה. אני צריכה לשים לב שעין תמיד מורכבת מ2 חוטים, עליון ותחתון. אני אכנס עם המסרגה לתוך העין, מתחת ל2 החוטים, אקח חוט עם המסרגה, ואכנס עם החוט ואמשוך אותו בתוך העין. ועכשיו גם אמשוך אותו בתוך הלולאה שכבר הייתה על המסרגה. בעצם כך סיימתי את השורה הראשונה, והעיגול שלי סגור. כל הכבוד.
השורה הראשונה היא השורה הקשה ביותר, סיימנו איתה ונעבור לשורה השנייה.